יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. אומר לאדוני, מחסי ומצודתי, אלוהי, אבטח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר, אבות, בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה. צינה וסוחרה עמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוד צהריים. ייפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, בשילומת רשעים תראה. כי אתה